גברתי, ואחריה, חבר הכנסת אילן גילאון. כבוד היושב-ראש, חברי חברי הכנסת, זאת הפעם הראשונה שאני משתמשת בזכותי לנאום בנאומים בני דקה, ואני עושה זאת בעקבות דיון בוועדה לפניות הציבור שקיימתי היום. אני כבר 3 שבועות דנה בנושא הרפורמה בהתמחות במשפטים, משרדי עורכי-הדין. נעשתה רפורמה שהובילה לכך שקביעת מועדי ההתמחות אמורה להתחיל רק אחרי 15 במרץ, ולא לפני כן. 15 במרץ יוצא השנה ביום שבת, ולחץ מטורף של משרדי עורכי-דין הגדולים גרם למשרדים לקיים את הראיונות בשבת, חלקם במוצאי שבת, אבל לא רק, ולהלחיץ את הסטודנטים לחץ לא הגיוני, ובמקרה גם מוצאי השבת הזה יוצא ערב פורים, קריאת המגילה, מה שמפלה קבוצה גדולה של סטודנטים למשפטים. אני יצאתי בפנייה, בקול קורא, למשרדי עורכי-דין הגדולים, וביקשתי מהם קודם כל לא לראיין בשבת, ודבר שני, לאפשר לסטודנטים מתן של שבוע, ארכה, לתת תשובה. בעקבות הקול הקורא הזה קרה דבר הפוך ומטריד מאוד. משרדי עורכי-דין שגילו שיש חלקם שמראיינים בשבת, הבינו שיש תחרות גדולה, וקבעו ראיונות בשבת. זה עשה את הצעד ההפוך. אני רוצה לקרוא למשרד עורכי-דין עמית פולק מטלון, יגאל ארנון, פישר בחר, משרד ארדינס בנתן ומשרד מם פירון, שלא לראיין את הסטודנטים למשפטים בשבת, וכדי לתת להם את ההזדמנות לבחור את המשרד הנכון, גם מאפשר להם ארכה לתת תשובה. תודה.